לימור את החסרה נראה לי. נו, די. בוא נצדנו פה את הפינה. בגלל לא. לא, חשב מורטטית. לסון. אני מבקש ממך לבולבול. אני מסוך? אם את צחקת בראש הולית שלי אולי. אתה מכיר את הספר מעלה קרחול? רק יגיע לפה כי שניק. יבוא לפה? תוכל על אנשים שלך קרחול. מי זה? בוא נעשה דבר שנראה כמו סלקטור. ולמי ששם והביאו אותו לכזה למה הביא לו גם כמה מכות במקום הזה. אמרתי, למה הם ידעו בכלל? מה אתה חושב בקרה? יש לו עצבים אני אגיד, לא יודע גם אם מניע, עכשיו אלנה קוראת עתידות. יאללה, אלנה. זרום יפה. אלנה בקלפים או בקפה? וואו, מה זה? זום גדולה. גדולה. זה זום אותי? מי זה? מה זה מי זה? פלסטון. מר גמיש, מה זה? אני גמיש, כן, בסדר. תלמי אותה למה זה דבר שמה חדש בעולם. וואי. הדרי. חמווי. די כבר. סרבק. מה זה כיף? רבק, הנולעים שלך, די. מי? אני? אני? די. מה? אני נראה טוב בתמונות. תקפוץ רגע. סבבה. אין לי מה. אתה יודע, תוכיחי שאלוהים יהודים. לא יודעת. אני לא יכולה להוכיח. מה לא יודעת? תוכיחי שאלוהים יהודים. רגע, למה צריך לשים כיפה? למה אסור לצלם בכיפה? מה כיפה? יש לי כיפה, אין לי כיפה. אדם, למה אסור להדליק אש בשבת? לך לחפש אותי אלנה, מה תחפש אותי עכשיו? מה צריך אותה ארסית, אה? הלו! אלנתי, סרבק. אתם יודעים מה זה? סרבק, איזה שחור. מי? לבן שחור. סרבק שיגיד באוגליה, מניאק. וואי! אני, כששומע שחורים, אני ישר מרביץ. למה? בולגן! אני כן, תספר. שקט! מה חושב? לא נאה. סתם זומי. מה בואי שלה, תביא את האוזן? תביא את האוזן, מה זה טלפון שבור? מה זה טלפון שבור? תעביר לי. ילנה, את ממשיכה לשערות. תעביר לי. גזים, בואי. יהיה טוב, יהיה טוב. יא מניאק. מה מניאק? תעבירי. הוא שחור. חמו, בואי שמי, חמו. אמרו, אדם קיבלה והוא שחור לזה. כמו שאת קיבלת, חמו. אני למה? הבולבול לעזר לסבא של אבא שמעון. בולבול רוקד, זה מבינים. תסדרי קצת. אני אגיד לכם למה. לא. רוקד. אני אגיד, בולבול ספרדי. בולבול שירקוד לך סלסה. לא. תמני יותר מספיק להם את הקפיצות. איך את יודעת? לא, אבל בולבול תימני זה בולבול מגעיל. אלור הוא יודע מה זה. אלור טעם את כל סוגי הבולבולים. הלו. הלו. אני בשעת הרצח. תגידי לי. כלום, אני מדברת עם אנשים. מי זה? פשי, כמה זמן? מי זה? כן, מי זה? יש לי יותר מחצי שעה, אבל זה מבוזבז בהרבה דברים. מי זה?
זה בסוף הדרך. אני מחר כמה... קצת הולכת להקיא. איפה הספרייט? אלום? אלום? זה לא קשור. אלום? אלום? ولا قول لي وين السبرايت حسيت يا منيك من الشرموطة وين حسيته يا منيك لازم انيك امك اليوم بنيك امك اليوم اقول لك لازم قول لي يا منيك وين حسيت السبرايت שמע כבר לפרסומת לספרייט. ده كان ايه كاكا من الشرموطة אנשים ישנים. انت اسكت لانيك بتفضك يا منيك מה זה אוסקוט? שקט? احط لك بول باليمني מי ישן? אלון אני באתי מאמא. לא אלון מסכן שישן. بحكي معاك אתה תשתוק يا شخص אלון بحكي معاك يا منيك وين السبرايت אם לא נקפוץ עליך, בול תמרי. وين الجمار وين حسيته يا منيك תגידו בחזרה, ותזדהים את השפוקה. אלון يا ابن الشرموطة امك سابعين في الحديث רגע, חכה. عرفت شرون מה זה חכה טוב? شرون